ברוכים הבאים לשומר סף מספר 95, ומפרק 95 ואילך יש הנחה מיוחדת לצופים שלנו על הספר ניידים ונייחים מאת אני. אז אם אתם רוצים לרכוש לעצמכם עותק ב-20% הנחה, לא פחות, באתר של סלע מאיר, אתם צריכים רק את הקוד שומר, S-H-O-M-E-R, ואתם יכולים לרכוש את הספר בהנחה. והיום האורח שלי הוא קובי אלירז. שלום קובי. שלום שלום, שבוע טוב. שנה טובה אפילו, למרות שאנחנו נעלה, אני מקווה שנעלה ביום הראשון של, ביום הראשון אחרי החג, אבל אני לא בטוח, אנחנו תכף נראה. אז אני אציג אותך לצופים ולמאזינים שלנו. אתה לשעבר יושב ראש הרשות המקומית אלי, אתה לשעבר, וזה עוד יותר רלוונטי, יו"ר תנועת המנה, שהיא זרוע ההתיישבות של מימי גוש אמונים, היית יועץ של 3 שרי ביטחון, של בוגי, של נתניהו ושל ליברמן, יועץ מיוחד לענייני שטחי C, וגם אצל בנט שימשת קצת בתפקיד הזה במשרד הביטחון, אם כי הוצאה לך עבודה, אבל לא חתמו איתך על החוזה. אני אחסוך מנעשות פה איזה בדיחה על בנט והתחייבויותיו ברשותך, כי יש לנו בדיחות כאלה מספיק. אז הסיבה שבה התכנסנו, אני אתאר איך זה קרה, כי קיבלתי מ... אנשים שעבדו איתך על המסמך שאתה חיברת, שהוא עילה ישירה לשיחתנו, מימוש המשילות הישראלית, המערכה על שטחי C, קיבלתי את הפרטים שלך, וזה אחרי שרשמתי בצד את השם שלך, כי קראתי עליך במאמר של שרה העצני בישראל היום, וחוץ מזה שמעתי מידידתי קרוליין גליק, מידידי ישראל אבלמן ואחרים, על מה שקורה בגוש עציון כרגע, שפשוט בעזרה של כסף אירופי מקימים יישוב ערבי באמצע הגוש כדי להפריד את כל חלקיו. אז בוא נתחיל מזה, מאחר שזה תחום התמחותך. מה בדיוק קורה שם בגוש עציון? מי עושה מה ומי מממן ומי אחראי? גוש עציון זה לא בהכרח האירוע שעליו אנחנו מתכנסים. גוש עציון זה אחת מהתוכניות, יש לא מעט תוכניות שהרשות הפלסטינית מנסה לקדם, לא בהכרח הרשות הפלסטינית גם, זה גם בעזרתה, אבל שהפלסטינים מנסים לקדם בשטחי C, אין הרבה דרך אגב כפרים בשטחי C, רוב ההתיישבות הפלסטינית המסודרת, הברורה, היא בשטחי A ו-B. בשטחי C יש משהו כמו 30 כפרים, שזה לא הרבה, ויש הרבה מאוד פזורה, יש המון מקבצים לא חוקיים, כמה מאות טובות, בין 700 ל-800 מקבצים. מקבץ זה קבוצת בתים, ככה זה נקרא, מקבצים, אצלנו קוראים לזה מאחזים, משום מהטרמינולוגיה אצל הפלסטינים קוראים להם מקבצים, כשאני קורא למקבץ אני אומר מקבץ זה 10 בתים, 10 שנים, בואו ניקח את זה ככה כאקסיומה. ככל שיש 10 בתים בנויים, לאו דווקא אוהלים, לא בורות שיחים ומערות, בתים בנויים, שבנויים לפחות 10 שנים, יש משהו, כמה מאות כאלה, בזירה הפלסטינית. אפרופו, בנייה בלתי חוקית פלסטינית, יש משהו כמו, קרוב ל-50 אלף מבנים, אם אתה תכפיל את זה באיזשהו, למס כלשהו, אתה תגיע לזה שבשטחי C, אני מדבר רק על שטחי C, כידוע, בנייה בלתי חוקית היא לא ב-A ו-B, כי A ו-B זה תחת אחריותם המוניציפלית, אז בפועל בשטחי A ובשטחי C, יש משהו כמו בין 200 ל-300 אלף פלסטינים, שזה לא על פי מפקד, אלא זה על סמך ספירה של הבתים והערכה, ואני ספרתי ממש בית-בית בתצאות, בצורה מאוד שיטתית, זה עוד מעט נדבר על זה. בכל מקרה, שאלת על חירבת זכריה למשל, אז הפלסטינים יש להם, כפי שאמרתי, כמה וכמה, כמה עשרות כפרים בשטחי C, חלקם רוצים לגדול, יש להם גם שם גידול טבעי, לא דרך אגב יותר מדי גדול בדרך כלל, והם מבקשים תוכניות, כי בסוף בשטחי C אנחנו סוג של הריבון,
אנחנו אחראים על בעצם אישור התוכניות של תכנון ובנייה, זה עובר דרכנו. יש משהו כמו 100 תוכניות פלסטיניות מצפון השומרון עד דרום הר חברון, לא הרבו לאשר להם הרבה תוכניות כאלה. אני חושב שכן צריך לאשר להם, כי בסוף שאתה מגיע לרצון גם לאכוף עליהם, אז יש סוג של כלל כזה בחיים, שהכל אסור, הכל מותר, וברגע שאתה לא נותן להם איזשהו מזור מסוים, על פי קריטריונים כמובן, ואני מוכן לפרט אותם, כי זה לא באופן אוטומטי, וזה בדרך כלל גם הלבנה של בנייה בלתי חוקית, אז צריך לראות מה המגמות שם, ומה האלטרנטיבות, והאם יש יכולת התפשטות לשטחי A ו-B, ולאו דווקא לשטחי C, וכן הלאה, עוד מעט אולי נדבר לקריטריונים האלה, אז בדרך כלל בתור מחווה או בתור רצון טוב, אני חושב שגם בתור אינטרס ישראלי, רוצים מדי פעם לאשר להם תוכניות פלסטיניות. לפעמים גם הם מוגבלים, כלומר לפעמים, למשל, מי שזוכר פעם, הייתה תוכנית קלקיליה, היא נתקלה בהתנגדות גדולה, לאו דווקא, אני חושב, בצדק, אבל זה לא משנה, אני, למשל קלקיליה, אז מצד המערבי שלה יש את כביש 6, מצד הצפוני ומצד הדרומי יש ממש את הגדר, כי היא סוג של מובלעת, ואז היכולת שלה להתפתח באיזושהי רמה הוא רק לתוך שטח C. אני אומר עוד פעם, הכל תחת קריטריונים מאוד ברורים. יש עוד כאלה מקומות ועוד מקרים כאלה, ואני חושב שיכולו למצוא תוכניות יותר טובות, ולאו דווקא אישור של בהכרח בנייה בלתי חוקית, או הכפלה של השטח, צריך גם לבדוק כמה יחידות דיור בפועל קיימות שם, ב-40, 30, 40 שנה האחרונות שהם גרים שם, ולא לעשות סתם, לנקוב באיזשהו מספר סתמי, נניח יש שם 40, 50 יחידות דיור, לא צריך לתת להם פתאום 300 יחידות דיור, כי ודאי אין לנו עניין לעודד לשם הגירה. אבל זה, קוראים לזה אישור תוכניות פלסטיניות, אני חושב שזו סוגיה שצריך לתת עליה את הדעת, צריך גם לאשר אותה תחת קריטריונים. זה משהו שהרגע עשו, נכון? הרגע היה איזה הרגע, אישור. עוד לא, בפועל לדעתי עוד לא עשו, כי לדעתי הכל נכנס להקפאה, בגלל סוג של שביטה של עובדי המינהל האזרחי, אבל זה היה דרך אגב צפוי מראש. זה מה שמציל את ישראל, זה שביטה של עובדי המינהל האזרחי. אולי הסוציאליזם יציל אותנו מהיוניות. לצערי זה חלק מה, נקרא לזה חוסר השתפשפות של לשכות, גם של גנץ וגם של בנט, וכל ההבנה של איך מאשרים תוכניות, גם בצד הישראלי וגם בצד הפלסטיני, ו טוב, אנחנו לומדים את זה, הם לומדים את זה בדרך השטח, ואני מקווה שהפעם הבאה זה יעבור יותר חלק, דרך כלל התוכניות הישראליות. אני אומר עוד פעם, התוכניות הפלסטיניות עכשיו אישרו, לדעתי, 6 או 7 תוכניות פלסטיניות. מי אישר? הפלסטינים אישרו. לא, אנחנו אישרנו? אנחנו עוד לא אישרנו, אמרתי, זה נכנס להקפאה, רצינו לאשר, לכאור אנחנו רוצים לאשר להם, סדר גודל של אני תכף רוצה לדבר איתך על מה הממשלה הזאת, על מה הממשלות אישרו, ועל מה באופן ספציפי הממשלה הזאת, שהיא קואליציה מאוד בעייתית מבחינת המתנחלים, ומבחינת אחיזתנו ביהודה ושומרון, אבל קודם, למען הסדר הטוב, בוא רק נסגור את סוגיית גוש עציון. מה בדיוק קורה שם עם חירבת זכריה, אני מתבטא את זה נכון? כן, חירבת זכריה זה סוג של מאחז של ערבים שהגיעו לשם, חלקם הקטן מאוד לדעתי היה שם בתחילה, לא יודע, לפני, בשנות ה-70, איזו משפחה אחת שהתפתחה. כמה גודל? סך הכל שושבי... כמה, מה הגודל של זה עכשיו? כמה אנשים? יש שם בערך 40 מבנים, פחונים רובם, זו משפחה שהלכה והתפתחה והביא עוד יוצא חלציהם ועוד כמה אחיינים ובני דודים ודודים, משהו כזה, סך הכל הם, אולי יש שם גרעינים של כמה משפחות, אני לא חקרתי את זה לעומק, בכל מקרה, יש שם סך הכל הם גרים ביחסי שכנות טובה עם תושבי גוש עציון, חלקם אפילו רוצים בטובתם ונקרא לזה בקביעתם במקום, בפועל רק נתנו להם שטח יחסית שהוא יותר מפי 2 מהשטח שהם נמצאים בו היום, למרות שהם לא גדלו בכלל, זאת אומרת, אמרתי, זה גרעין של כמה משפחות מאוד, לדעתי מאוד מוגדרות, פחות מ-10 משפחות, כן, אין שם, ודאי שיוצא חלציהם, היום זה יותר, אבל זה גרעין שהתקפע שם, והרצון היה בעצם להכפיל להם את השטח,
ולתת להם מספר יחידות דיור. דרך אגב, שמה יחסית היחידות דיור, הן עדיין נמצאות ב... נקרא לזה בפרופורציה לקיים. נניח אם בקיים יש 40 מבנים שאני סופר, אז רצו להשאיר להם 50 יחידות דיור חדשות, אבל בשטח שהוא יותר מפי 2 מהגודל שלהם היום. עכשיו, ולמה בגוש עציון כל כך מתקוממים נגד הדבר הזה? כי אני אסביר שאני... למה. כן, תראה, אוקיי. אני, להכניס, לקבע בצורה חוקית ומוסדרת, כלומר עם סמל יישוב, כפי שנוכל לומר, מאחז פלסטיני, לקרוא לו כפר, שהוא ממש בתווך של גוש עציון, שגוש עציון, לפחות הגוש המערבי, הוא מאוד הרמוני, החיבור בין היישובים, כפר עציון, אלון שבות, ראש צורים, מגדל עוז, לא משנה, כל היישובים שנמצאים שם בתחום הזה, אפרת, אין בתוכם שום בעצם מאחז פלסטיני, הכפרים הפלסטינים יושבים מסביב, ולאט לאט מתחברים, עוד נדבר על זה, על מה שנקרא מערכה על שטח C. פה יש מקבץ, דרך אגב לא חוקי, של כמה, אמרתי, משפחה או יותר, שהגיעו, אני חושב, בשנות ה-70 למקום הזה, התחילו להתקבע ולבנות באופן לא חוקי, והרצון היום לקבע אותם, להסדיר אותם, ולתת להם שטח, אמרתי, שהוא יותר מפי 2 מהגודל שלהם היום. החשש הוא שזה בעצם יעודד, הרשות הפלסטינית הרי תהפוך את זה לדגל, היא תגיד, וואה, עכשיו יש לי מאחז חוקי, היה עד היום אולי לא חוקי, שאתה לא חוקי, אז אתה לא ממהר לבנות עוד בנייה, כי אימת החרב או הטרקטור עליך, אז ברגע שאתה הופך להיות חוקי, ואתה יכול להוסיף עוד מבנים, ואנחנו יודעים שכל מבנה הוא יכול להיות, לא דיברנו על זה מקודם, אבל אחד מהקריטריונים, וההבדל המאוד מהותי בין ה... בנייה הפלסטינית לבנייה הישראלית, שהבנייה הישראלית היא מאוד מאוד מוכתבת, מאוד מכוונת. בנייה הישראלית, אתה במקרה הטוב יכול לקנות בית על חצי דונם, כי גם זה כבר לא קיים, הכל הופך מבתים חדים לדויים, מדויים לרביעיות וכן הלאה, הבנייה הופכת מצמודת קרקע לרבויה. אצל הפלסטינים האירוע הזה הוא בדיוק הפוך, אין אצלהם בנייה רבויה, הבנייה רבויה היא רק לחמולה, במרחב הכפרי הם בונים רק צמוד קרקע, הם בונים בית על שטח שהוא הרבה יותר מחצי דונם, ובממוצע הוא בין 3-4 דונמים, כי זה בעצם העיבודים שלהם, אז הם מרגישים שזה השטח שלי, אני יכול לבנות את ממלכתי בשטח שלי, אף אחד לא מכווין אותם, הטבע של הפלסטינים, לעומת טבע של ישראלים נראית אחרת לגמרי, טבע של פלסטינים מקטמים של צבע, אין ביחידות דיור, לא אומרים להם פה תבנו או פה לא תבנו, אפשר להגיד להם פה יהיה שטחי ציבור, פה יהיה אולי מבנה ציבור, אבל זה יותר המלצה, ולכן ככל שעכשיו הם לא מוגבלים בשטח, ואנחנו רואים את זה גם בהשתלטות הלא חוקית, אבל זה לא משנה, גם כשאנחנו מאשרים להם תוכניות, אנחנו לא מכווינים אותם לבנייה צפופה, להבדיל מהישראלים שכל היום מצופפים אותם, הפלסטינים לא נכנסים להם לזה בכלל, ולכן ככל שאתה עכשיו מכיר ביישוב או במאחז, שהוא סוג של כפר חדש, ואתה שם עליו דגל פלסטיני במרכז גוש עציון, התקדים הזה, כולל החששות שהרשות הפלסטינית תתלבש על הדבר הזה, זה אירוע שתושבי גוש עציון חוששים ממנו ובצדק. מה שהם אומרים, או בניסוח שלהם, זה יהפוך את המקום מגוש לסדרה של יישובים, שכל אחד מהם מועד להיות בסופו של דבר מוקף על ידי בנייה פלסטינית. כצעקתה? אני לא בטוח ששם יהפוך להיות יותר מדי, כי מדובר רק על יישוב אחד במרכז הגוש, צריך להגיד, אמנם הוא במרכז הגוש, וצריך לתת את הדעת על זה, אבל אני לא חושש שמחר יבואו עוד לגוש הזה, לכפר הזה יבואו כל מיני כאלו שהם לא בהכרח תושבי הכפר מהגידול הטבעי, והם יוצאי חלציהם, מה שנקרא, כן, אבל ירגישו שיש להם ראש גשר וינסו להרחיב אותו. עכשיו, שאתה אומר שזה מאושר, מה המצב של זה? מי מאשר? מי תומך? איפה זה עומד? שרוצים לאשר תוכנית כזאת, זה אומר שיש מצב קיים, כפי שתיארתי. מי זה רוצים? המנהל האזרחי. המנהל האזרחי בעצם יש לו, כפי שאמרתי מקודם, קרוב ל-800 מקבצים פלסטינים, ואו סוג של התפשטות של כפר שנכנסה לשטח C. כאלה, כפי שאמרתי, יש 50,000 מבנים. 50,000 מבנים. זה מספר... למה המנהל, קובי רוצה לאשר את זה? למה המנהל לא נגד... הרי גוש עציון, זה לא
תגיד שזה מגרון, גוש עציון, זה בלב הקונצנזוס, זה פה מ-48. קודם כל, עובדתית, יש גם תושבים בגוש עציון שחפצים באישור התוכנית, כי הם מרימים דגל של הרמוניה ושל שיתוף פעולה עם הערבים המקומיים. יש כמה תושבי הגוש מפורסמים שמרימים את הדגל הזה. זה קודם כל צריך לדעת את זה. ב', המנהל האזרחי בעצם אומר, אני הרי לא יכול לטפל בזה אחורה, אין לי מה לעשות, אז אני מעדיף להלבין את זה, אולי לאשר את זה, ולחבר אותם גם למים וחשמל, ולכאורה להיות תחת האופוריה, שברגע שאישרתי אותם, הם גם ישמעו לי, ולא יבנו לא, לא יבנו לא חוקי. זה עוד אף פעם לא נבחן, לכן זה קצת אופוריה או דמיון, אבל הרצון הוא, אנחנו פעם נאשר להם, כל מה שהם יבנו מחוץ לפוליגון, מחוץ לגבולות הגזרה של התוכנית, אנחנו נדע לאכוף בצורה רצינית, והרצון הוא להלבין כזה סוג של להלבין, כמו שאפשר לאשר, כידוע יש, אמרתי 700-800 מקבצים פלסטינים, יש 70 מאחזים ישראלים, שגם עלו על כל מיני נקודות, לפעמים באישור יותר רשמי, באישור פחות רשמי, גם אותם יש רצון הרי להסדיר, אני עכשיו לא בא להשוות, אני רק אומר, כמו שמסדירים או רוצים לאשר מאחז ישראלי, יש לפעמים רצון גם לאשר מקבץ פלסטיני, מה גם, לא דווקא במקרה הזה, אבל אם זה זליגה של כפר קיים רשמי שהיה עוד טרום 67, שזלג לשטח C, אז רוצים לאשר אותו ולהכניס אותו לקריטריונים של תוכנית, אמרתי, התוכנית היא מאוד דברירית, אבל רוצים לאשר או להכניס אותו בעצם לקריטריון חוקי. ואיפה עומדים הפוליטיקאים בהקשר הזה היום? אז אנחנו עכשיו דיברנו על תוכניות הפלסטיניות, יש 7 תוכניות כאלה, 7 תוכניות כאלה שרצו לאשר, זה לא בהכרח הסוגיה, זה תת סוגיה בכל האירוע שקוראים לו המערכה על שטחי C, שזה בעצם השתלטות חד צדדית, מגמתית, מוכוונת, ממומנת, גם על ידי החברים מאירופה, חברים של הפלסטינים, שהם בעצם שמו להם לדגל ולמטרה. אנחנו מזהים את זה, אני חושב שהמערכת מתחילה להבין את זה יחסית מאוחר, בסביבות השנה 2017-2016, למרות שהמגמה הזאת היא בצורה מאוד ברורה, הם שמים את הדגל הזה בתוכנית פייד בסביבות 2008-2009, והם מבינים שבזירה הבינלאומית, האום וההכרה של העולם בהם, זה זירה חשובה שצריך להתמודד בה, יש גם זירה אחרת, שאולי הם מפסידים בה, אולי הם מרוויחים בה לשיטתם, שזה זירת הטרור, והם אומרים בעצם, שני הדברים האלה נחמדים לשעתם. יש לנו משהו שהוא תלוי בנו, ואנחנו יכולים לעשות אותו 24-7, וגם וזה, הצד הישראלי... וזה ההתנחלות. קיצור, עובדות בשטח, אנחנו מכירים את השיטה, אבל בואו, תכף מיד אני אבקש לך להציג באופן כללי את המסמך שלך, על הרבדים השונים של הפעילות, אבל רק קודם בואו נסיים ונשים בצד את האספקט הפוליטי, כי בכל מקום שומעים שהממשלה הזאת היא בעצם משתפת פעולה עם החתירה הפלסטינית או החתירה עכשיו האמריקאית לחלוקת הארץ, הפלסטינים אני לא רוצה להגיד חלוקת הארץ, כי זה לא באמת מעניין אותם, אז רק, זה, ואני לא נתן לך יותר עם חירבת זכריה, זה, האם הטענות כלפי הממשלה בעניין של חירבת זכריה הן מוצדקות? האם הצעקה שהנה הממשלה הזאת היא שמאלית, והנה תראו מה היא עושה בגוש עציון, הן מוצדקות או לא מוצדקות? אני חושב שהממשלה הזאת יכלה לנהוג יותר בחוכמה, אם היה לה יותר ניסיון. אמרתי עוד פעם שאני... כן, אתה מניח אבל שזה מה שהיא רוצה, אני מזכיר לך שזה ממשלה עם מנצור עבאס ועם מרב מיכאלי ועם אבתיסאם מראענה ועם מרץ. הכל בסדר, רק הממשלה הזאת יכלה לנהוג בצורה יותר חכמה. קודם כל יש 100 תוכניות פלסטיניות שאני מכיר על המדף. יכלו למצוא תוכניות שנכנסות לקריטריונים שדיברתי עליהם יותר נכונות. בסדר? חלקם דרך אגב הם כאלה, לא כולם, אבל חלקם הם כאלה. יכלו להימנע מלאשר תוכנית בתוך מקבץ ישראלי יהודי, יכלו להימנע מזה. אני אומר עוד פעם, לדעתי זה יותר בתחום הבורות, מאשר בתחום המכוון. יכלו קודם כל לאשר תוכניות ישראליות, כבר הרבה מאוד זמן לא מאשרים תוכניות ישראליות, לא הייתה פה ממשלה, ראוי לומר, ומצד שני גם אחרי שיש ממשלה, מאוד גוררים רגליים עם הדבר הזה. לא ראיתי שארצות הברית מאוד מעורבת,
אני ליוויתי גם את ממשל אובמה בתפקידיי, וגם הייתי פה בממשל טראמפ, וראיתי מה זה מעורבות אמריקאית, לא שאני היום נמצא בחדרים, אבל לא בהכרח שמעתי שבאה לפה משלחת, ויש רצון לדקדקנות יתר. אבל פה בחיר בצקרי אמרו לי זה מימון צרפתי. אני לא מכיר, אני לא יודע, אני לא רוצה להתבטא על מה שאני לא מכיר. אני לא ראיתי שאירופה, אמנם היא יודעת לתמוך בבנייה בלתי חוקית, אבל לא ראיתי שהיא משפיעה בהכרח על הקביעת סדר עדיפות, את מי מאשרים ולא, ואת מי לא. אני ראיתי שהאמריקאים הם הרבה יותר, נקרא לזה, משפיעים בתחום הזה. אני חושב שיכלו למצוא תוכניות אחרות, אני חושב שהם יכלו לחכות גם, וקודם כל לאשר תוכניות ישראליות שממתינות הרבה מאוד זמן. עשו פה כמה צעדים לדעתי לא מספיק חכמים, עוד פעם, יותר מבורות, אני לא בטוח שזה בכוונת מכוון. זה סוג של סינגור שאני נותן, אני חושב שעוד פעם, יכלו למצוא תוכניות יותר מתאימות, ובוודאי התוכנית של חירבת זכריה הייתי כרגע ממתין איתה. אז עכשיו למסמך, המסמך נקרא מימוש המשילות הישראלית, המערכה על שטחי C, ואם היית צריך להציג אותו עכשיו לכיתה או למאזיננו בשלוש פסקאות, מה היית אומר? אני אגיד כזה דבר, אנחנו בעיניים פקוחות, דווקא אינטרס של הימין, ואתה מקודם הצגת את זה, איזה שעניין של המתנחלים, אני חושב שיהודה ושומרון, אמרנו בשלושה משפטים, אז יהודה ושומרון היא ליבת מדינת ישראל, היא ההר שנמצא מול, בתווך של מול חיפה לבאר שבע, ליבת מדינת ישראל נמצאת בתווך הזה, כל גוש דן, כל השפלה, מתקנים חיוניים שלנו, החיים של חלק לא מבוטל ממדינת ישראל נמצאים בתווך הזה. התווך הזה כולו נשלט על ידי יהודה ושומרון. יהודה ושומרון היא אינטרס מאוד חשוב, אפילו רבין באוסלו הבין את זה, והשאיר חלקים לא מבוטלים בשליטה הזאת אצל ישראל. אנחנו ברבות השנים ובעשור האחרון בצורה מאוד ברורה, הולכים ומאבדים את השליטה בשטח הזה, וזה בחייה לדורות, כמעט כל בית שנבנה הוא בלתי הפיך, אם בתוכנית טראמפ, הוא גילם את זה בתוכנית המאה, אמנם באוסלו היה לנו 60% לשטחי C ו-40% ל-A ו-B, המגמה הזאת היא התחלפה לגמרי, היום אנחנו 40% במקרה הטוב, אנחנו שולטים בהם, ו-60% הפלסטינים שולטים בהם, אנחנו גם מאפשרים את השליטה הזאת בהם, אנחנו מעלימים עין, אנחנו לא מספיק אוכפים, מכל מיני סיבות, טראמפ בתוכניתו, באמת נתן לנו 30% מתוך ה-40% האלה, וצריך לזכור, שבתוך ה-30% האלה היו 15 מובלעות, קצת נוטים לשכוח אותם, הם היו מובלעות, כי עוד פעם, הוא בעצם שיקף את המצב בשטח, והמצב בשטח הזה הולך ומדרדר כל הזמן, אני טוען ש... באיזה קצב? הקצב הוא לא מבוטל, אנחנו מדברים על משהו כמו מאות בבחים, בשנה, משהו כמו 700 בבחי, בנייה בלתי חוקים שנבנים מדי שנה שלא נאכפים, מתוך 1,000 ומשהו שנאכפים, חלקם נאכפים, 300, 400, 500, עדיין אנחנו בגידול של 700, 800 בתים בלתי חוקים מדי שנה, וגם בהשתלטות חקלאית של עיבודים בקרקע, של חרישה בקרקע, זה סדר גודל של אחוז מהשטח הפתוח, שזה לא דבר מבוטל, אנחנו רואים, אמרתי, אנחנו ב-60-40 לטובתנו, היום אנחנו ב-40-60 לטובתם. רק שטחי C, רק C, האחוזים האלה. רק שטחי C, נדבר עכשיו על שטחי C, זה היחס בין A ו-B ל-C, רק אנחנו היום 40% אנחנו שולטים בהם, נקרא לזה גרוסו מודו בשטחי C, טראמפ שסך הכל אהב אותנו ורצה רגע, בתוך... רגע, אז עכשיו בלבלת אותי. 40% משטחי C או 40% מיהודה ושומרון אנחנו שולטים? באוסלו, החלוקה בין A, B ל-C, שזה כל השטח הייתה, ש-60% שטחי C הם שלנו, זה 60% זה שטח C. מתוך 5.6 מיליון דונם, 60% השארנו בשליטתנו. 40% נתנו לפלסטינים, 2.2 מיליון דונם.
עזוב מה רצינו, היה תוכנית הפעימות, לתת גם את שטח C, היה גם פרץ הטרור פה, הקפנו את התוכנית, בפועל אנחנו נשארנו עם 60% שאנחנו האחראים עליהם גם מבחינה מוניציפלית. זאת אומרת 60% מיהודה ושומרון, אתה מדבר. 60% מיהודה ושומרון. בפועל, אוסלו היה ב-94, היום אנחנו ב-2021, זה הלך והידרדר, אבל אני מדבר במיוחד ב-15 שנים האחרונות. אנחנו מאבדים את השטח, והנוסחה ב-A, B ו-C השתנתה כך, שמ-60% שלנו, נשארנו עם 40%, איבדנו עוד 20% מהשטח, יותר אפילו מ-20, שטראמפ רוצה להכיל ריבונות, הוא מציע לנו 30, החלת ריבונות רק על 30% מתוך ה-60%, כן? 30%, 50% בעצם בפועל מהשטח הזה, מתוך ה-60% שהם כלל יהודה ושומרון, אבל 60% היו שטח C, מתוך ה-60% טראמפ מציע לנו ריבונות, נשיא שאוהד אותנו, מציע לנו ריבונות על 30% מהשטח, הוא די מגלם. שזה ומשתח... חצי משטחי C. כן, הוא דרך אגב, למה הוא עושה את זה? הוא מסייר עם אנשיו, אנשיו בעיקר. ג'ייסון גרינבלט היה פה, כן. לאורך ולרוחב. הם מסיירים בשטח, ומסתכלים בפועל מה קורה, עזבו שנייה את ההצהרות, עזבו שנייה את התוכניות, איפה ישראל נמצאת ואיפה ישראל לא נמצאת, והם מבינים שהמצב הוא שישראל נמצאת במקרה הטוב, שולטת ב-30% מהשטח. אתה התנגדת לתוכנית טראמפ? אני לא התנגדתי לתוכנית טראמפ, אני חשבתי שצריך לאמץ אותה, על אף שהיו בה הרבה לקויות, חושב שהיה צריך גם לטפל בהם, אבל אני חושב שתוכנית טראמפ לשעתה הייתה טובה, ולפחות היינו מרוויחים על ה-30% האלה, גם משילות וגם ריבונות. היום אנחנו, אין לנו לא משילות ולא ריבונות, ובקצב הזה... בין השאר, מה... כי לא הייתה, זה שיגע אותי, אני הייתי מאוד בעד תוכנית טראמפ, בין השאר אני לא חושב שתוכנית טראמפ זה מה שהיה, אם לאמץ אותה זה היה מה שקורה, אני חושב שזה היה אפשרות להכיל ריבונות על שטחי C, על חלק גדול מהם, ואז לחכות שהפלסטינים יסרבו לכל השאר, ובעצם... לא משנה, אבל חבריי, אני הייתי בין הקולות יחסית הבודדים בימין, המתנחלי, שהיו בעד התוכנית הזאת. גם פרסמתי על זה מאמרים, וגם היה איתי איזשהו סרטון שמסתובב ביוטיוב, לא משנה. בפועל, דעתי גם אתה ראית אותו, זה לא משנה, בשורה התחתונה, אני הייתי בעד התוכנית הזאת, גם מכיוון שאנחנו יודעים שהצד השני לא היה מממש את מה שציפו שהוא יממש, אבל בפועל, אנחנו היום נשארנו בלי החלת ריבונות, שיש לזה הרבה... חכמים גדולים, כל אלה שהתנגדו לתוכנית הזאת, היה לנו בסדר, הזדמנות פז להכיל, ובעיקר בקעת הירדן. עכשיו, המסמך שלך מדבר על זה שיש פה כמה שכבות, יש נקרא לזה המתנחלים הפלסטינים, ברשותך, מאחזים הפלסטינים, שיוצרים עובדות בשטח, יש את התמיכה של הרשות הפלסטינית, שמספקת להם... איך לקרוא לזה, גב פוליטי, אבל יש גם מימון בינלאומי, שכפי שאתה כותב במסמך שלך, משתמשים בו בין השאר, כדי להטיש את ישראל באמצעות מערכת המשפט של עצמה. מי מממן ואיך זה עובד הדבר הזה? קודם כל דובר על עשרות ארגונים, אני מונה את שמותיהם, את משרדיהם, את נציגיהם בארץ, מדובר גם... המסמך שלך זמין באינטרנט דרך אגב? כן, אני אשלח אותו גם לך, אם תרצה לה... נשלח אותו תוך כדי, ואפשר להעלות אותו. אני נשים אותו מתחת לסרטון, בשמחה, כן. אז עוד שנייה אנחנו נעלה אותו. בכל מקרה, במסמך בעצם מפורט איך הארגון הזה עובד, איך השיטה עובדת. השיטה עובדת על ידי זה שהאירופאים בכלל, בתוך זה שהם מכירים בפלסטינים ותומכים בפלסטינים, וחושבים שמגיעה להם מדינה as is, ויכול להיות שהם מאמינים גם בחזון הפלסטיני שלא נהיה פה בכלל, שוודאי שהפלסטינים אומרים אותו בקול מלא, אז הם בעצם על ידי כל מיני ארגונים, בדרך כלל הומניטריים, של סיוע למדינות עולם שלישי, של סיוע לפליטים, של סיוע למדינות במשבר, של סיוע לאוכלוסייה שתחת כיבוש, דרך אגב, אנחנו אפרופו מודים בזה שאנחנו כובשים, כי אנחנו עם ריבון צבאי, כי לא החלנו ריבונות, אבל עוד פעם,
לא רוצה... אבל אנחנו לא קוראים לזה כיבוש, אנחנו קוראים לזה פורמלית contested territory, שטח שנוי במחלוקת. אנחנו קוראים, אבל לא משנה עדיין, חליף הריבון הוא אלוף הפיקוד, זה לא משנה, אנחנו בטרימונולוגיה בסוף, יש פה מפקד צבאי שהוא לא נבחר ציבור, שהוא הריבון. זה נכון שיש מעליו גם דרג פוליטי, אבל בפועל, בפורמליקה, הצווים, החוקים, נחתמים על ידי אלוף הפיקוד. זה נקודה חשובה, לא נעריך בה כרגע. בכל מקרה, כל הארגונים האלה, תחת כל התירוצים האלה, והסיבות והדגלים האלה, בעצם מזרימים מאות מיליוני דולרים מדי שנה, בצורה מאוד ברורה, מאוד מוכוונת, כאשר הרשות הפלסטינית הבינה את הדבר הזה, ובנתה גם מערך מאוד מסודר, עם סוג של מועצות שאחראיות על כל שטח, עם כל מיני תוכניות שמעודדות פלסטינים מ-A ו-B לבוא ולהשתלט על השטחים בשטחי C, לתת להם מענקים להשתלטות חקלאית, תוכנית שורשים הפלסטינית, לתת להם מענקים וגם מה שנקרא פחות תשלומי מיסים וארנונה, אם תבנו לכם גם את בית הקיץ שלכם או את בית החורף שלכם, ליד החלקות החקלאיות שלכם, כך בעצם נכבש כמעט כל מדבר יהודה. מי שהיום מסתכל על מדבר יהודה, שהוא חטיבת קרקע מאוד גדולה, שהייתה תחת שליטתנו, שטח C, על אף שהיו בשטחי אש, שלכאורה היו טאבו, מי ייכנס לשטחי אש? פלסטינים, ב-15-20 שנה האחרונות, כבשו לנו את כל המדבר, אנחנו פחות רואים את זה, כי או שאנחנו מטיילים למטה, על ים המלח, במצוק העתיקים, או שאנחנו נמצאים בגב ההר, אנחנו לא רואים את התווך של המדבר, של עומק המדבר, שהוא כולו הפך להיות רצף פלסטיני אחד מלא. ועוד פעם, השיטה אומרת שאנחנו יודעים לתת לכם כסף, אנחנו רוצים לעזור ולתמוך בכם, אתם אוכלוסייה מוחלשת, אתם אוכלוסייה תחת כיבוש, אתם אוכלוסייה תחת, לא משנה, מאבקים. אז הארגונים האלה גם מספקים להם את התוכניות מתאר, גם אומרים להם, הנה פה, פה ופה? הגורמים האלה אנחנו גילינו שהם גם יודעים כאילו לתת, הם מנסים לאשר תוכנית דרך המינהל האזרחי, לרוב הם נדחים, ואז הם מממנים להם גם את האדריכלים וגם את הגשת התוכניות, ואפרופו גם בלי הגשת תוכניות, כי אנחנו יודעים שהם בפועל פועלים באופן חד צדדי, למרות שלא מאושרות להם שום תוכניות, הם בסוף מממשים את המשילות הזאת, את הכיבוש הזה, את ההתנחלות הזאת, כפי שקראת לה, בפועל בשטח. הם בונים, השיטה היא מאוד פשוטה. הם מבינים שאנחנו לא נמצאים בערנות מלאה כל ימי השבוע. הם בדרך כלל בסופי שבוע מרימים הילוך אקטיבי בבנייה בלתי חוקית, בהרבה מאוד מקומות. אני לא רוצה כל כך להטיש את כולם, איך גורמי האכיפה מתמודדים עם זה, אבל הם בסוף שבוע אחד עושים עבודות אפר, בסוף שבוע השני, משל היה כן, עושים עוד יסודות, סוף שבוע השני מרימים שלד, וכן הלאה וכן הלאה, ותוך חודשיים יש בית, או תוך חודש יש בית בנוי. אני לא אכנס עכשיו לכל מערכת הצווים שמאפשרת לנו אכיפה, אבל יש לנו צווים שמאפשרים לנו, היינו די עירניים יחסית, אני אומר עוד פעם שאני הייתי בתפקידי, ניסינו לחולל כמה צווים שיתנו מענה יותר אפקטיבי ומהיר לפקידי המינהל האזרחי באכיפה כזאת, כי אם זה לא באותם צווים מהירים, אזי אדם כזה בנה, אמנם הוא קיבל צו הפסקת עבודה, ואחר כך הוא קיבל גם צו הריסה, הוא הפך להיות תחת הכותרת בבח בנייה בלתי חוקית, אממה, שאז הוא מנסה להטיש אותנו, עוד פעם, הוא ממומן כל הזמן, עם עורכי דין, אבל הוא מנסה להטיש אותנו ולהגיש תוכנית, ולהגיד שהוא תחת התוכנית המנדטורית שקיימת באזור. הוא נדחה ואומרים לו, אנחנו לא ישארנו אף בית תחת התוכנית הזאת. ואז הוא מגיש ואומר, אבל אני בעצם בן הכפר פלוני, ואני בכלל רק בן הכפר, וזה צמוד דופן לכפר. אומרים לו, עם כל הכבוד, זה לא עומד בקריטריוני צמוד הדופן. הוא נדחה שוב, דרך אגב, בינתיים חבריו ממשיכים לבנות לידו. ואז הוא מגיע עם סעד הומניטרי, ואומר, הבן שלי, האמא שלי, נכים, נכות, אנחנו חייבים סעד ולבנות בית, אל תהרסו לי. אומרים לו, לא. מכירים את השיטות האלה? אני מכיר אותה מארגוני הסיוע למסתננים. אותו דבר, מתישים את המערכת, יש להם אינסוף ארגונים, הקרן החדשה תמיד מעורבת. ואת עלית על כולנה, אחרי שהוא נדחה, ואחרי שאנחנו דרך אגב,
סדר גודל של כמעט שנתיים בתרללת הזאת, כן? בינתיים, ליד פלוני מוחמד, בנו עוד חבריו. דרך כלל, כל אחד מתיש אותם באירוע הזה, ואז, שהוא נדחה פעם אחרונה, דרך אגב, על אף שהוא ממשיך לאפר את הצווים, אף אחד לא עוצר אותו. על אף שלפעמים הוא נמצא באזור שבחיים, הוא לא יכול להגיש סעד, כי הוא בתוך שטח אש, הוא בתוך שמורה ארכיאולוגית. מה, למה לא דחו אותך על הסף? אבל לא משנה, אחרי שהוא התיש את המערכת כל זה, התיש לי גם את המאזינים, בסופו של דבר הוא הולך לבגץ, הוא אומר, חברים, למה אתם הורסים לי את הבית? זה הבית שלי, זה הבית היחידי שלי. ואז בלי להתבלבל גם שופט כזה או אחר, בהרכב כזה או אחר, יכול לשאול את נציג המדינה, אני נכחתי בזה, תגיד לי נציג המדינה המכובד, אתם אישרתם להם תוכניות פה בשטח בעשור האחרון? ושהמדינה מתחילה לגמגם, אפרופו למה אני הייתי גם בעד לאשר תוכניות במידה ובקריטריונים, וכשהמדינה מגמגמת, אז השופט, אותו שופט מכובד, שופט עליון, אומר שתתחילו לאשר להם, גם תעשו להם אכיפה. ואז אתה בעצם, הסוג של האצבע שנשארה אולי לעשות סוג של אכיפה, בעצם גם נקשרה. בוא, אל תבנה על ההצעה הזאת של שופטי בגנץ, אני שוב אומר לך מניסיון של המסתננים, שאמרו להם, אל תעשו ככה, תעשו ככה, ואחרי שהם עשו ככה, אז גם זה, אני מדבר על חוק הפיקדון, אחרי שאמרו, אל תגרשו למדינה שלישית, במקום זה תעשו חוק הפיקדון, אחרי זה פסלו גם את חוק הפיקדון. בקיצור, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל זה חלק מהאג'נדה של הפודקאסט הזה, להראות שממשלת העל של ישראל, יושבת בגבעת רם בירושלים, בדמות שופטים שלא נבחרו, היא בעצם באופן זוחל פוסט-לאומית, ומקדמת את מדינת כל אזרחיה. אז קובי, מה הפתרון, מה עושים? עכשיו אני שואל אותך לא מה הפתרון, איזה בתים ומה לאשר, אני שואל אותך כי אנחנו בדדלוק פוליטי, איך במצב הנוכחי אתה רואה, כי אתה גם נבחר ציבור בעברך, איך אתה רואה אפשרות לבלום את הסחף הזה? קודם כל אמרתי בהבלעה, אני רוצה לחדד את זה, האינטרס לשמור על שטחי C פתוחים, הוא אינטרס לאו דווקא של הימין. לא שאני בעד השיטה הזאת, בעד האג'נדה הזאת, אבל גם בן אדם שחושב שיום אחד יהיה פרטנר, כידוע אנחנו הרי לא עושים דיאלוג עם הפלסטינים, כי אין פרטנר, אבל ייתכן שיקום איזה ערבי חדש, נאור, שלא ירצה בהשמדתנו, ויגיד אני רוצה לגור איתכם יחדיו, בסדר? באיזושהי קונסטלציה. ונרצה לסחור איתו על השטח, לא יהיה במה לסחור. האינטרס הזה בסופו של דבר, גם מבחינה ביטחונית שליטתית, אמרתי, אנשים לא מספיק מודעים לזה, שכל ליבת מדינת ישראל היא תחת איום בעין בלתי מזוינת, לא צריך משקפת, עומדים בהרי השומרון, במרחק של ממש יריקה, בין 10 ל-30 קילומטר, זה ממש מרחק של טווח כלום, והוא שולט על כל המדינה שלנו הקיימת. נכון אז אתה אומר שאתה תצליח לשכנע בזה את ניצן הורוביץ ואת מרב מיכאלי? אני חושב שאם הם היו מבינים את זה לעומק, כולל ההבנה, שאני אומר עוד פעם, שגם לפלסטינים יש גידול טבעי, וצריך גם לאפשר להם מה שצריך לאפשר להם, אני עכשיו לא נכנס ל-A ו-B. היו מבינים שנייה את התמונה היותר מורכבת הזאת, היה להם, היינו יכולים, אני חושב עוד פעם, שגם ממשלה שהיא כזאת, הייתה יכולה להרים את הדגל הזה, בצורה מספיק נכונה וחכמה. עכשיו, בפתרונות שאני מדבר עליהם, יש שני שלבים מאוד ברורים. שלב אחד זה התקפת הסחף. זה שאנחנו בפועל לא מטפלים בזה. כלומר, משאירים את הכוח האדם הקיים, המתוגמל בצורה שהוא מתוגמל בקונסטלציה הנכוחית, כאילו עוצמים עיניים, ואומרים, אין לנו פה, אנחנו לא תחת מגפה, לא קרה כלום, גם טוב לנו אולי הדבר הזה, כי זה שקט ברמה הביטחונית, זה אומנם סברה שלי, אבל האי-אכיפה הזאת, יש לה כנראה מספיק שורשים, למה לא מרימים הילוך. אבל בהנחה שהם ממשיכים במצב הקיים, אז אנחנו מאבדים את השטח. אז השלב הראשון, קודם כל, זה לעצור את הסחף. עזבו שנייה לטפל ב-700-800 נקבצי חן אל אחמר. עזבו את זה שנייה לשלב ב'. קודם כל לעצור את הדבר הזה. הצירה של הדבר הזה יכולה להתבצע יחסית בטווח זמן, לא, אני חושב שבתוך שנה, אם המערכת יודעת לקבל החלטה, בצורה חד משמעית, כולל
חקיקת צווים רלוונטיים, כדי לתת בארגז הכלים לפקח יותר כלים, לעשות אכיפה יותר אפקטיבית, פחות סטטיסטית, שתדע לעשות אכיפה מהירה, שלא נכנסת להתשה הזאת שתיארתי מקודם, כולל חידוש הסדר המקרקעין, שלא ישאיר את האדמות במצב לא ברור, אני לא אכנס לכל הניואנסים, כי זה ניואנסים מקצועיים, אבל היום חלק לא מבוטל מהאדמות שאני מדבר עליהן, הם קוראים להם אדמות סקר, אדמות מוכרזות, אבל בלי קו כחול עדכני, כל מיני, נקרא לזה, הליכים לא לגמרי גמורים ולא לגמרי חזקים, שמאגנים את התפיסה שלנו בקרקע. חידוש הסדר מקרקעין, שאפרופו הירדנים עשו, כמו שיש דרך כלל בישראל, יש קרקעות רשומות בטאבו, פה הן לא רשומות, והפלסטינים אפרופו עושים רישום שלהם, גם בשטחי C, אסור להם לעשות את זה על פי הסכם, הם עושים, אנחנו גם לא מוכרים בידם, במקום שאנחנו נעשה את זה, הם עושים את זה. אני בעצם נותן סדרה של מספר פעולות, שאפשר לעשות בטווח זמן מיידי, שבעצם קודם כל עוצרות את הסחף, ונותנות כלים לפקחים, כולל עיבוי של כוח האדם, תקציב לא גדול, אני לא מדבר פה על עכשיו שינוי שידוד סדרי בראשית, אני מדבר על דברים שאפשר לראות אותם ולממש אותם בידיים, וכמובן עוד פעם צריך דמות אחראית. אני חשבתי שהיה ראוי להקים רשות שתטפל בזה, כמו הרשות לטיפול בבדואים, אבל בהנחה שבממשלה הזאת... בהנחה שהרשות לטיפול בבדואים עשתה משהו. כן, אני לא, בהנחה שהממשלה הזאת גם לא תרצה להקים כזאת רשות. בסוף שר ביטחון, ככל שהוא מבין את האירוע הזה לעומק, הוא מבין שזה הופך לו להיות מאירוע טקטי לאירוע אסטרטגי, שזה קורה תחת כהונתו, יטיל קורה מבין עיניו, ויבין את הדבר הזה, שאנחנו לא זועקים חמאס חמאס, או זאב זאב, אכן הדברים האלה, קרא לפקידים הרלוונטיים, ותראה שהמגמה הזאת שאני מתאר, אכן קורית, אכן אחוז מהשטח הפתוח נאכל לנו מדי שנה, זה דרמטי, זה יכול להפוך להיות איום קיומי אסטרטגי על מדינת ישראל. אני לא נכנס עכשיו לכל הדמיונות של לשים אמריקאים, אפרופו אפגניסטן ועוד, או לשים מקאמים ולוויינים, והם ישמרו עלינו. בהנחה שאנחנו אחרי האביב הערבי, ואחרי הרבה התפקחויות שלנו, וגם אחרי החד צדדיות של עזה, אנחנו מבינים שאנחנו פה כבש בין הרבה זאבים, כבשה בין הרבה זאבים, אותו משל קדמוני, שעדיין רלוונטי, ושר ביטחון מבין את זה, וזה הופך להיות אחד מהדגלים שלו, ואפרופו יש לו הרבה דגלים, אבל מספיק שהוא אומר, זה חשוב, אני רוצה לעשות ישיבת מעקב אחת לחודש, אחת לרבעון, כולל דרך אגב ראש ממשלה, כולל הבנה לפחות של הצדדים, נקרא לזה הישראלי, היהודים בממשלה הזאת, לרבות המפלגות, לא דיברתי עכשיו דווקא על המפלגות הערביות המובהקות, להסביר להם שזה אינטרס שחשוב לנו, אגב, כל ההיסטוריה קצרת המועד שחווינו ב-20 שנה האחרונות, ואנחנו מאבדים את השטח, וככל ששר ביטחון מרים כזה דגל, אני חושב שגם בממשלה כזאת, ככל שהוא שם אנשים רלוונטיים, שמבינים גם את המורכבות ואת הצדדים השניים, אבל יודעים גם לדרוש, לראות שהמציאות משתנה, לפחות את הסחף הזה, שכל בן אדם יכול לבנות איפה שהוא רוצה וכמעט לא נאכף, או לעשות עבודה חקלאית, בסך הכל לחרוש, היום על פי החוק, בשנת 2021 ערבי, יכול ללכת לקרקע מדינה, ולחרוש אותה 10 שנים, דרך אגב מאוד לא פשוט לעקוב אחרי זה, וגם לא פשוט לאכוף את זה, הוא אפילו לא נטע נטיעה, הוא רק חרש את האדמה, על פי סעיף 78 לחוק הטורקי, שעד היום שורר באזור, הוא יכול לקנות מעמד של בעלות בקרקע, כמעין בעלות בקרקע, זה אירוע מאוד מאוד לא פשוט, אנחנו לא עוצרים אותו, לא עשינו צו כנגד הדבר הזה, הערבים משתמשים בזה, מבינים שאנחנו לא עירניים, או בכוונה, או לא בכוונה, ובפועל כובשים את השטח. אני לא דיברתי מקודם על נתונים דרמטיים, אבל כל ההתיישבות הישראלית, על כל הטבעות שלה, תופסת מהשטח 2.5%, זה כלום. גם אם היא תכפיל את עצמה, אנחנו נתפוס 5%. קח את כל בסיסי צהל, ואת כל אזורי התעשייה, ואת כל השטחים החקליים, אנחנו במקרה טוב, אנחנו מגיעים ל-10% בפועל שאנחנו תופסים.
אנחנו חצי מיליון, כחצי מיליון ישראלים ביהודה ושומרון, תופסים במקרה ביום מאוד טוב 10% מהשטח. הפלסטינים, אמרתי מקודם, לא בהכרח אנחנו יודעים את המספר המדויק, אבל ספרנו בתים, והספירה הזאת במכפלה נניח שמה אותנו ב-230-240 אלף, זה בערך חצי מאיתנו. הם תופסים, על סמך מה שאמרתי, בנייה לא צפופה וכו', הם בפועל בבנייה תופסים 7.5%, אנחנו 2.5%. 7.5% מיהודה ושומרון או משטח C? משטחי C עכשיו אני מדבר. כן, אוקיי. 7.5% ובכל ההשתלטות החקלאית שלהם תופסים 28%, 27.5% מכלל השטח. הם חצי מאיתנו, תופסים פי 3 מאיתנו. בפועל הם הבינו את השיטה, וככה הם בעצם ממשיכים להשתלט, גם בחקלאות, אני לא מקל ראש בזה, גם בעבודות חקלאיות, אפילו לא צריך לנטוע נטיעות, מספיק לחרוש, מספיק לאבד, עיבוד וחזקה בקרקע 10 שנים, מקנה לאותו ערבי, הוא צריך גם שיהיה לו איזה צטלה, אני לא רוצה להרחיב בזה, כי אני אתיש פה את האנשים. לא, אין צורך. מה שישראלי לא יכול לעשות, כי לישראלי אין מליה, זה לא משנה, אני אומר, לא רציתי להיכנס לניואנס, אבל בכל מקרה, הם בפועל, חצי מאיתנו במקרה, עוד פעם, על פי הערכה, תופסים פי 3 שטח מאיתנו, וימשיכו להשתלט על השטח, אמרתי, אנחנו נשאר בסוף, מ-15 מובלעות בתוכנית טראמפ, אנחנו הולכים לעשרות מובלעות, אז מה שצריך לעשות קודם כל זה לעצור, לעצור את הסחף הזה, ולעצור ברמה מאוד אפקטיבית, גם את היכולת שלהם להשתלט בחקלאות, כפי שתיארתי, וגם כמובן בבנייה, שמצירה על הצירים שלנו, שמצירה על כל, על המרחב הפתוח, זה חייב להיעשות חד משמעית, אני חושב שאפילו בממשלה... והדבר השני? הדבר השני זה להתחיל לטפל אחורה. בסדר? יש עכשיו, למרות שהטיפול הזה ברובו הוא לא אפשרי, אני עשיתי על זה גם עבודה, היא לא מפורסמת באותו מחקר, או באותם עבודה שכרגע פרסמתי, אבל אני עשיתי עבודה שבעצם ממליצה באיזה מקומות זה הפך להיות בעצם בלתי הפיך, ואין לנו מה לעשות עם זה, ובאיזה מקומות אסור לנו לוותר, וגם אם זה 10 בתים בנויים 10 שנים, ואולי אפילו יותר, 20 שנה, 30 בתים, אנחנו נצטרך לאכוף אותם. וכמו שידענו לאכוף בנייה בלתי חוקית, שהשווה על אדמות שהן לא היו אדמות מדינה של הישראלים, בכמה וכמה דוגמאות לא אחת, מגרון, נתיב האבות, עמונה 1, עמונה 2, 9 הבתים באופרה, וכן הלאה וכן הלאה, יש לנו מספיק דוגמאות כאלה, אנחנו נצטרך לעשות גם כזה דבר בצד השני, וזה יצטרך לבוא כנראה עם סוג של הלבנה, ואישור של כמה עשרות, או אפילו למעלה מ-100 מאחזים, שאנחנו יכולים לחיות איתם, בסדר? כי אנחנו היום, מי שחושב או מתיימר לחשוב, שמחר מדינת ישראל, אפילו הימנית מאוד, יודעת לאכוף ולהרוס, 600, 700, 800 מקבצים, חובת ההוכחה לצערי כרגע עליו, זה אירוע שהעולם, אנחנו רואים שהוא מתרגש עלינו, ונכנס לנו לתוך הוורידים הקטנים, ולא עושה לנו חיים פשוטים בזה, אז אני אומר, הטיפול אחורה הוא גם טיפול משמעותי, כי בסוף כבר נתפסו לנו 30-40%, אנחנו צריכים לטפל גם בהם, אז מה בעצם אנחנו יודעים להלבין, ומה לא? וזה גם חלק מדיאלוג שצריך לעשות פה, בתוך הזירה הישראלית-פלסטינית, ויש בזה תן וכך, בינתיים אנחנו בממשלת אפרופו, שנותנת בעיקר לערבים גזרים, בכלל במרחב, היא לא נותנת מקלות, אנחנו צריכים לדעת לעבוד גם עם מקל וגם עם גזר, זה מהותי פה בטיפול עם שכננו, גם בישראל הקטנה וגם במרחבי יהודה ושומרון. מאוד מדאיג המסמך שאתה מפרסם, ואני לא יכול להגיד ששיחתנו עודדה את רוחי בעניין הזה, אני מקווה מאוד שדבריך יגיעו לאנשים שהם אמורים להגיע אליהם, לפחות על פניו, אדם כמו גנץ, שהוא לא אבתיסאם מראענה או תמר זנדברג אחרי הכל, אמור להבין את האינטרס הישראלי, אף על פי שהוא התחיל מזה שהוא תומך בהחלת הריבונות, ואחר כך חזר בו. קובי אלירז, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת, ומאחל לך שנה טובה ובהצלחה עם קידום הדברים החשובים האלה. רחל שנה וברכותיה, ומשילותנו בארצנו.
חן חן, תודה רבה. ותכלה שנה וקללותיה. תודה, קובי, להתראות. חן חן.